תאמיני לי, ההורים עושים את זה בשביל. כן, שיהיה פה. תודה רבה. אני מבקשת בגבירים. מי לא הגיע? אני רוצה לראות. תשאירו בינתיים, תשאירו. כן. נכון שתומאס יושב פה? לא, תומאס יושב. איפה? אז אני לא בסדר. יש. כולם לפי הידע. איזה יופי. ברוכים הבאים לגן אופק, למסיבת הסיום שלנו. אני מאוד מתרגשת לראות את כולכם. תודה שבאתם בזמן, ותודה רבה לכל ההורים שתומכים. הצוות שלנו המדהים, לודה. אני יותר אנושי. אין לו ערך בכסף, בכל זאת הוא שווה המון. בחיוך ובמילה טובה, אפילו פרידה היא פחות עצובה. כי חיוך מקל על הבדידות, יוצר אחווה ורעות. אין חיוך שהוא לשווא, כי אין אדם שיכול בלעדיו. לכן צריכים אנו בני האדם לספק סיבות לחייך בעולם. ואז נהיה מאושרים כולם. אז אני מזמינה אתכם כולכם לחייך. למרות הכל, למרות... זה אומר הרבה שההורים באים ומביאים עוד ילד ועוד ילד. זה אומר שאתם פותחים בצוות. והצוות... הלב נלחם בדאגות, כולם יחזרו הביתה, נחכה להם למטה, הלוואי נדע בשורות טובות. כי עם הנצח לעולם לא מפחד, אפילו כשקשה לראות. כולם ביחד, אף אחד פה לא בודד, שישרפו המלחמות. כי אין לנו עוד מדינה
הראשון בגן הרגשנו כמו בבית מוגן, עם אווירה חמה ונעימה, מקצועיות והשגחה ואכפתיות, ועל כך שמגיעות לה אלפי תודות. תודה על כל ההשקעה, החום והאהבה, על המון סבלנות ושלווה, על צוקים של מסירות ואהבה לילדים. את ילדינו ליווית במשך שנה תמימה, שנה של התפתחות, פריחה וצמיחה מדהימה. תודה על הרצון והדאגה והאכפתיות. תודה שחינכת, דאגת והשקעת, שרת ורקדת, שמעת והקשבת, הכל עם המון סבלנות וחמלה. הרבה תודה לאיריס היקרה. מי עוזרת לי? הגברת זאת גננת של תוכנית אור שמגיעה פעמיים בשבוע, היא יושבת עם הילדים בקבוצות קטנות ומלמדת אותם על ספר. אני יודעת, אני מחליטה אותך בבוי, שלא היה לסבלנות. זה שלך. אני גם רוצה להגיד תודה לצוות, ומגיע להם לכולם מחיאות כפיים. כל אחת והיחידה. אין פה מישהו בצוות שהוא לא נותן את כל כולו ואת הלב שלו. אז תודה רבה שאתם מייצגים ומזכירים. כל אחת Кушать, кушать. את הילד הראשון שעולה לכיתה א', הנה. אפשר למחוא כפיים למי שלא מקבל? תומאס שיט! ניקיטה צדיק. ניקיטה צדיק. אוי, תודה. סליפשיקים, מי שמורשם נשאר שנה. אמילי! איליה! איפה אילושה? איליה! מחר! טרס! טרס! כולם שלנו! כולם שלנו! זהו, נגמרו לי ילדי א'.
Davidka, idź sюда, ходи. Davidka. יש פה כיסאות. אם חסר כיסאות. כל הבובות שאתם תראו עוד מעט בהצגה, אני בניתי לבד, כי אני בובה. אני קצת מתביישת, כי אני לא מכירה את כולם. לכן אני מביאה איתי חבר טוב מהבית, שיהיה לי נעים, שאני לא אתבייש. אבל לחבר שלי יש איתו בעיה קטנה. איך ששן זה נוחר וישן, וצריך להעיר אותו שיבוא להיות איתי, אחרת למה הבאתי אותו. בשביל להעיר אותו צריך לקרוא חזק בשם שלו, מתעורר ובא. יש לכם כוח? יש כוח? אוקיי. אז כשאני סופרת עד 3, כולם ביחד יקראו לו שימי, ככה קוראים לו שימי, והוא יבוא. מוכנים? 1, 2, 3. זה היה מעולה. חכו רגע, אני הולכת לראות אם הוא מתעורר. שימי, איפה אתה? אני שימי, ואני ממש שמח לפגוש אתכם, ואני מאוד אוהב להכיר חברים חדשים. וואו, איזה מתוקים. נכון, ממש. אבל אתם יודעים שלכל מקום שאני מגיעה אליו, גם אני לא באה אף פעם לבד, אני תמיד מביא איתי חברה שלי טובה. אבל החברה שלי מתארגנת, מסתדרת, מתייפייפת, אתם יודעים, בנות. חכו, אני אקרא לה רגע. אני רק נועלת נעליים? מהר, מחכים לך, בואי. הנה, זהו, איפה כולם? בואי. מי שטוב לו ושמח כך ימחה. מי שטוב לו ושמח כך ימחה. מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח כך ימחה. מי שטוב לו ושמח שירקע. מי שטוב לו ושמח שירקע. מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח שירקע. היי הו! מי שטוב לו ושמח, זוכר ולא שוכח, כי עכשיו עושים הכל מההתחלה. היי הו! וואו, כל הכבוד, איזה אלופים. נכון. אז שימי, איזו הצגה אנחנו נראה היום? שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח, מי שטוב לו ושמח שיצחק. וואו, שימי. כמה יפים ויפות. מקסימים ומקסימות. מהממים ומהממות. חמודים וחמודות. הבנו, תתחיל שירה, לא לבד את המוח. טוב, אז אני שירה, ואני קצת
קצת מתרגשת, ולא סתם קוראים לי שירה, קוראים לי שירה, כי אני מאוד מאוד אוהבת לשיר שירים. אז במיוחד לכבודכם וככה לחימום. מה שירים, לא תתקבל? בטח שהם יודעים מוכנים. מוכנים. וואו, שירים, היום אנחנו נראה את לקוף יש בעיה. מה זה השטויות האלה, שיני? איזו בעיה כבר יכולה להיות לקוף? מה, שאכלו לו את כל הבננות? מה, שנפל לו עץ על הראש? איזה בעיות יש לקופים? אני לא יכול לגלות לך. את צריכה לראות את ההצגה. טוב, בסדר, אז קדימה, שיני, אפשר להתחיל. בסדר. נתחיל. וואו, שיני. בעיות של קופים. לא? מה אתם אומרים? לא. וואו, כמה אורחים יש ביד. שלום לכולם, אני קופי קוף. אני גר פה ביד, עם אמא שלי, אבא שלי, גם יש לי אחים והמון חברים. וכל הזמן אנחנו משחקים משחקים. תופסת, מחבואים. אני מתה על מחבואים. הם לא פה. אז בטח משחקים. אוקיי, אין בעיה. אני מתה על מחבואים. הופה. פרה פרה לרה. פרה פרה. אוי. מי שעומד מאחוריי ומסגדיי ומלפניי ומעליי הוא העומד, ובצפון ובעתיד ובעבר ובהווה, הוא העומד. מי שעומד מאחוריי ומסגדיי ומלפניי ומעליי הוא העומד, ובצפון ובעתיד ובעבר ובהווה, הוא העומד. אז אם אין פה אף אחד, סימן שאני העומד. בסדר, אני מוכן. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. מי שעומד לפניי, מאחוריי. אמא! איפה היא? אמא! איפה הם מתחבאים? אורי! גלי! מה זה? אתם יודעים, אני מאוד אוהב לשחק מחבואים. רק שלפעמים חברים שלי מתחבאים לי כל כך טוב, שאני לא מוציא אותם. והיער גדול, ומפחיד, ואני מחפד. אני רוצה את אמא שלי. מישהו בוכה? מי זה בוכה פה ביער? מי זה בוכה? למה אתה בוכה חמוד? מה קרה? זה הקופיף! קופצת ומנטרת. אמא! רגע, אל תבכה קופיף. אני מבין אותך. אתה בוכה כי השמש זורחת ואתה רוצה לצאת לטיול ביער. אמא! אני יודע למה אתה בוכה. אני מבין לך אותה. הרבה יותר רגליים. זהו, הפעם זאת אמא שלך. אני מבטיח לך. מה אתם אומרים? נכון זאת אמא שלו? אבל סליחה, הוא אמר אמא גדולה. תראו איזה אמא גדולה הבאתי לו. בבקשה קופיף, תסתכל טוב. אמא או לא אמא? מה אתה אומר? לא. מה זה? אמא שלי לא מן הר כזה אפור ומתגלגל. סליחה פילה, בלי להעליב אותך. אין לאמא שלי ניבים. גם לא חדק מסתלסל. מה זה? לאמא שלי גם אין בה ברכיים חריצים. חוץ מזה פרפר. הזנב של אמא שלי
מתפתל סביב העצים. לא, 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 לא. מה בסך הכל ביקשתי? אני ביקשתי אמא רגילה, ואתה הבאת לי פילה. לא, לא, לא. אוף, פרפר. אני רוצה את אמא שלי. יותר גדולה ממנו. הנה היא. מצאתי אותה. चोरी चोरी हम गोरे से चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे और चोरी चोरी हम गोरे से यार करेंगे चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे आने वाली אני עף להביא לך את אמא שלך. הפעם זאת תהיה היא. הנה, אני עף. זהו. הפעם זאת אמא שלו. מה אומר קופי? מה? מה זה? אוי אוי אוי. נו באמת. אוי אוי אוי. מה זה? נחש! אוף, נחש מטופש ומקושקש. או, פרפר, נכון, הם צודקים. זאת לא אמא שלי. זה סתם תוכי מעצבן. מעצבן. אמא, בבקשה. נו? מה אתם אומרים? לא, אמא שלך. תסתכל קופי. אמא שלך? זה לא אמא שלך. מה? לא, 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 לא. נכון, זה עכביש. מה זה? לפני שבוע ראיתי אחד כזה בדיוק על הקיר מטפס ושר. בחיי הוא היה מה זה מוחה. אמא שלי לא נראית ככה. היא לא שחורה והיא לא ננסית. השמש כיסתה את כל הקפה, על הקיר טיפס לך עכביש קטן. על הקיר טיפס לך עכביש קטן, ובעקבות הנשק גרשו אותו מכאן. שוב זכה. אמא שלי בכלל לא נראית ככה. אין לאמא שלי כנפיים, וגם לא מקור. היא גם לא עפה לה סחור. שקט. אמא שלי גם לא מפטפטת ומקרקרת. אמא שלי קופצת ומנטרת. הנה, תראה ככה. הופ! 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 2, 1. הנה, אמא. קוקלה. קוקלה. יש פה ילדים שיודעים לקפוץ? יש ילדים שיודעים לקפוץ? בואו, מי שרוצה לקפוץ זה בואו. קופצים. יופי, קופצים. כן, יופי. כל הילדים קופצים רוקדים. הופה. מרימים את הידיים, תבואו על השמיים. כל הילדים קופצים רוקדים. הופ, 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 הופ. מרימים את הידיים, תבואו על השמיים.
בבקשה. פרווה רכה ומלטפת. פרווה רכה ומלטפת. הנה היא. פרווה, אמא שלי היא נראית ממש שונה. חוץ מזה, היא לא כזאת קטנה. היא לא כזאת קטנה. אוקיי, מי שרוצה להרגיש את הפרווה ירים אצבע וירגיש את הפרווה. זהו, לא כזאת קטנה, לא כזאת קטנה. את אימא גדולה. רגע, הנה. מה אתה אומר? פרווה מלטפת? נכון, סימן שזאת אימא שלו. זאת להרגיש? הנה, תסתכל. יש פה מישהו שדומה לאימא שלו שירים יד? מי דומה לאימא? בבקשה, הנה, אתה רואה? הנה, בבקשה. אתה לא דומה לאמא? הנה, תראה כמה. רגע, עכשיו רגע. יש פה מישהו שדומה לאבא שלו שירים יד? מי דומה לאבא? אתה רואה? הוא הבין נראה לי. תודה. אז למה לא אמרת לי קופיף? למה לא אמרת? למה? כי חשבת בואי. בבקשה. הנה אמא. בבקשה. לא. מה זה? זאת לא אמא. זה אבא. היי אבא. שלום חמוד שלי. מה, אתה לא שמח לראות אותי? שמח, אבל אבא, איפה אמא? כל הילדים... ומה קופים עושים כשהם שמחים, אתם יודעים? הם פשוט רוקדים. אז קדימה, בואו נרקוד איתנו. אז סימן שזאת אמא שלו. בבקשה. רגע. בבקשה, תרגישו. יופי, אתה רוצה להרגיש? יופי. אז הנה. ממש מקסים, זה ריקוד התשוקות. Садись. Ой, стой, не садись. На, влюбил жвачку. Опа. Садись. Мама. Ник, тебе пиццу давать? Давай, я позвоню, когда заходишь, скажешь. Ой. А трубочки где вы? Слушай, как это я боюсь, это все дело размыть. רגע. אפשר לתת להם קרואסונים, אולי מישהו רוצה ליד. Сладкие там не запросите, просто чтобы детям что-то захотели. Или родители. Давай ему пиццу. Давай, мы же не пробегали. אני עדיין לא קיבלת עם אמא בסדר.
אני שתיים. את שתיים? את עם אמא. Я подготавливали. Давай. Давайте. О, вот так хорошо. Ну-ка, девочки, попозировали. Дети, ноги. אתם ממשיכים פה.